Мойши, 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 לשונותש למרום עולות מתאמרות צורפות ומחלות לב בשר נקרא מפיו פורצת זעקה מקדש עולה בלהבות על משכבו בלילה מתייסר שבור עצוץ עמום כל כך חסר עולמות הוא יהפוך ולא ישלים הרי ימיו כה חסרים חייל בדור שלא נבנה בית המקדש כאילו נשרף נחרב כל יום מחדש החושך מתגבר את הרב לא רואים אלוהי קים על דום הילוך מתי כבר נגלים אהה כן אני מרגיש מתגעגע כולי לראות כבר את מלכנו הרב הנשיא אבל אני קטן ודל תעצומות מניין לי כוחות להפוך עולמות כן חייל עקר כמו בפצצת אטום הרס חורבן עולמי בלחיצת כפתור גם ממך דורשים פעולה אחת קטנה שתהפוך גלות לגאולה בלחיצה אחת ודי אבצע עקר שינוי בלימוד עניון מושיח ושינוי בפרסום הבשורה בשליחות היחידה כן נבל את היום לגאולה